הקוד האולטימטיבי. קל לסמן את זה בידיים. בגלל זה המאמנים הולכים על זה. מרבן הולך, שוב עוצר מג'אמפ גבוה, והפעם זה נכנס לו. מרבן לא מאסס וקולע. אמרתי לך בתחילת המשחק, הוא קלעי. התמודד בפוסט-אפ עם ברייס וושינגטון. רוב הקבוצות היום כבר מאומנות בסוויץ' איך להביא ישר את העזרות ולהגיב להזזת כדור. בבקשה. מרבן, איזה סבסול וגם עבירה. שמת לב לטכניקה שלו. כדור אחד, סבסול, שתי נקודות. הולכים למרבן. מרבן עובר יפה מאוד. מרבן, איזה סל ענק שמעניק לו סיון הטיפו בישראל. שמת לב לטכניקה. להגיע לקבוצה במהלך חונה. גם בשנה שעברה היה די-ג'יי קנדי. אתה זוכר שהגיע לפה? נעביר את זה לזיו בצד השני, מסירה מהירה לג'יי כהן, אבל הוא מחדיף, זריקה פשוטה. קליל רצה, מרבן פנוי במעבר, ומרבן קולע. פיצ'ק הזמן הזה אומר לשחקנים שלו, אתם מחליפים על הכל, על כל חסימה, ומבקש לדאוג לבוא לעזרות הנכונות בזמן הנכון. תודה רבה, אומרי, בינתיים, מרבן מחצי מרחק, סל יפה מאוד של דווין מרבן. זה חוזר להובר, בוקר פנוי. נעביר את זה למרבן, אולי מרבן יקלע את השלושה, מרבן קולע וגליל עליון מובילה לראשונה. הובר. הובר מקבל חסימה מצוינת, וושינגטון לוקח את הריבאונד, עוד פעם מרבן, אותה נקודה, אותה תוצאה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.